שלום לכולם. לקחתי לכבוד השבת מפה יחסית מקושקשת, שוב פעם, אבל בצבעים של ורוד וחום. זה ראיתי בבגדי ילדים שזה הולך שילוב מאוד מאוד יפה, ואמרתי, אני רוצה לנסות את זה גם על שולחן השבת. אז אין ממש צבעים תואמים בדיוק של צלחות של ורוד וחום בדיוק של הצבעים, אז את הצלחות עצמם לקחתי בצבע של ורוד בהיר וורוד כהה יותר, ככה זה נתן איזשהו משחק מעניין שמשתלב עם המפה. סכום זהב, שילוב של ורוד וזהב הוא שילוב יפה, מאוד אלגנטי ומאוד חגיגי. רציתי להתייחס הפעם דווקא למרכז השולחן. הפעם לקחתי שתי מרות מרובעות, יותר נכון מלבניות, ובניתי עליהן שתי מרכזי שולחן פשוט תואמים. יש על מלבן אחד עומד מחזיק נרות גבוה, שתי מחזיקי נרות נמוכים. אותו דבר בצד השני, שביניהם יש שתי מחזיקי נרות בצבע ורוד, שככה יש גם קישור של הצבעים למפה, מצד אחד במחזיקי נרות הם יותר מוזהבים, שזה הולך יותר לצד החומים. מצד שני יש גם את הוורוד שמזכיר את הצלחות. ועוד דבר זה ששיחקתי עם הפרחים. הפעם לקחתי דווקא פרחים לא אמיתיים, וזה הטיפ להפעם. אמנם אני בדרך כלל אוהבת פרחים אמיתיים לחלוטין. יש עכשיו בשוק שפע של פרחים לא אמיתיים, והגוונים שלהם הם יפהפיים וטובים מאוד. אז צרור אחד של פרחים, זר אחד של פרחים, שמתי על המחזיק נרות, על המחזיק נרות הגבוה, ואת אותו דבר בדיוק הנחתי בצד השני על הנמוך, ככה זה על בצורה שוכבת, ככה זה נותן גם איזשהו עניין, בצד אחד יש איזשהו זר פרחים גבוה וזר פרחים נמוך שהם ממש חוזרים על עצמם, ומצד שני כל המרכז שולחן הוא ממש בחזרתיות. שיהיה לכולנו שבת שלום, פריחה ושמחה.